גרגירים, להגיד לישויות, ישויות, ישויות שלומיות, תגידו לי כמה גרגירי סוכר יש לי ביד. אם את המספר הנכון אתה מתקשר, ואז הוא אמר, אני התחלתי לתקשר עם מתים, אבל הם לא עונים לי. עם מה? עם מתים. עם מתים, אבל הם לא עונים לו. מה שבאתי להגיד, זה שהכיסא לא מדבר איתך, זה לא אומר שהוא לא חי. זה לא אומר שהוא לא מדבר איתך, או שאתה לא שומע, אתה אומר, זה יכול להיות. אבל שיגעתי את זאת איתו לדבר הזה. עכשיו בוא נתקדם. דרך אגב, ילד קטן, אני מבין את זה יותר פשוט, הוא אומר, נכון, מה זאת אומרת? אחרי שאתה מסבירים לך, לא, זה בן אדם, זה כיסא, אתה אומר, נכון, נכון. אבל לפני כן, אתה אומר, מה ההבדל? כאילו, מה אין הבדל? זה מעניין, שכחתם בסרטים הציורים, הם כן מאפשרים לעצמו נכון, לעשות. נכון, נכון. טוב, עכשיו, בוא נסביר את העניין על פעם. נסביר את העניין על פעם. אם בן אדם לא רוצה את הצמצום עצמו, למה הוא לא רוצה את הצמצום? כי זה צמצום. לא רוצה שום צמצום, משום סוג שהוא. עכשיו, ואיך נבדוק אם הוא באמת לא רוצה? לפי ההנאה, אם אתה מסוגל ליהנות ממשהו, סימן שאתה לא כל כך נגד הצמצום. משהו, כלשהו בעולם יכול לעשות לך טוב, יותר טוב, אז אתה לא כל כך סובל מהצמצום. אבל אם בן אדם לא רוצה את הצמצום כצמצום, אז הוא אף החוצה. כן, מי רוצה להוסיף? את רצית לשאול שאלה קודם. שנייה, את רצית להגיד משהו? להוסיף? אוקיי. אבל אמרת כאילו שאתה לא יכול לשגר את עצמך מזה להגיד שמה שאני לא רוצה את זה. אני אסביר לך. אני אסביר לך. קודם כל, גם כשאתה רוצה, אתה לא באמת רוצה, וגם כשאתה לא רוצה, אתה לא באמת לא רוצה. תסתכל משהו פשוט. אתה לצערך הרב ולמזלך הרב. אתה אלוהים. ומה שאתה רוצה אתה מקבל. ונדפקת. המציאות כפופה למה לרצונך, אתה לא יכול... עכשיו, אם אתה מסוגל ליהנות בעולם, אז אתה רוצה את העולם. כלומר, אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נגיד לפני שאני לא נהנה מזה, אבל אתה כן נהנה מזה קצת. אתה מבין את הכוונה? אתה רוצה לך להיות כאילו בשביל זה? לא, אני לא אומר לא צריך, אני מסביר לך את החוקים. אני מסביר לך את החוקים. כשבן אדם נהנה ממשהו, זה גורם לו לרצות להישאר בעולם. זהו. אני אתן לכם דוגמה. בוא נדבר, נגיד, על נושא של חוסר ביטחון עצמי. למה בן אדם אין לו ביטחון עצמי? למה אדם יש לו דימוי עצמי נמוך? רק בגלל שיש לו גאווה. מה זאת אומרת? אם בן אדם נגיד אין לו ביטחון עצמי, יש לו דימוי עצמי נמוך, אני אומר לו, אתה יודע, אתה רוצה להיפטר מה דימוי עצמי הנמוך? תחשוב שהכל טוב. ממה אתה חושב? שאתה מכוער? אין בעיה, תגיד מכוער זה טוב. אבל אז הוא לא מוכן. למה הוא לא מוכן? כי בתוכו הוא חושב שהוא פחות מכוער ממישהו אחר. כאילו, כשהוא הולך ברחוב ואומר לעצמו, אני יפה ביחס להוא, זה מה שגורם לו לחשוב שהוא פחות יפה ביחס לשני. אבל כאילו, בגלל שיש לך מחשבות חיוביות על עצמך, שאתה לא רוצה להיפטר מהם, לכן אתה גם נשאר עם המחשבות השליליות שלך. זה פסול. גם דיברנו על זה פעם קודמת, נראה לי, שתטיל ספק בכל הדברים, הטובים והרעים. דיברנו על זה, נראה לי, אה? אני לספק בדברים הטובים והרעים, למשל, למה אתה לא מוכן להטיל ספק בדברים הטובים? אתה אומר, מה זאת אומרת, אבל הם טובים, למה שאתה לבם ספק? מה, עד שהעסקתי, עד שלמדתי, עד שזה, מה, אני אטיל ספק שאולי זה מיותר? אוקיי, שאני אם זה לא מיותר, אבל אז אתה גם נשאר, עכשיו, מה שקורה, כדי לחשוב שאתה טוב במשהו, בשביל זה אתה צריך להאמין. עכשיו, כשאתה חושב שאתה טוב במשהו, זה גורם לך להרגיש טוב. זאת אומרת שיש לך אינטרס להאמין. אז כשיש לך אינטרס להאמין שאתה טוב, אתה בעצם אומר, אני לא נגד אמונה. אני בעד אמונה, כי אמונה עושה לי דברים טובים. אז העונש זה שעכשיו האמונה עושה לך דברים רעים. זה הסיפור. מה את מבינה? אוקיי, מה רציתי לשאול? כן, רגע, בואי רצה לשאול. נגיד, יש אנשים שמקרינים הרבה ביטחון עצמי. רק מקרינים. זה לא אומר שרק מקרינים. אז זה יהיה בן אדם נגטיבי כבר, אני לא אדבר איתו. כל דבר הזה זה רק מקרינים, זה לא בדיוק. לא, זה את תופסת אותה, מקרינים, מה זה אומר? הנה, עכשיו הוא מתחיל להתחכן, בסדר, לא, תמשיכי. לא מקרין, לא מקרין. מה רציתי לשאול קודם? אוקיי, זה עכשיו משהו חדש. לא, רציתי לדבר על הנושא שאמרת עכשיו. דברי, מה שאת רוצה. בן אדם שיש לו ביטחון עצמי, פירושו שיש לו רגשי נחיתות. חייב, מחויב. מה זה ביטחון עצמי? אני טוב במשהו.
אתה בגלל שאתה אף פעם לא טוב באופן מוחלט. לכן זה אומר שאם יש לך ביטחון, יש לך גם פחד. ואתה אומר, אני בטוח בעצמי, יש לי זה וזה וזה. אבל נכון שאין לך הכל, אז יש לך גם פחד, כי אין לך הכל. את לא מבינה את זה? וגם, גם. נגיד האדם, אתה רואה, נגיד מדבר לפני קהל, נגיד אתה, טוב, אתה אומר, מדבר לפני קהל ומראה שכן יש לו ביטחון. איך מראה? בתור, אולי יש לו פחד בפני? אולי. אולי? בוא נגיד שיש בן אדם, זה בדיוק כשאתה תופסת את זה, עם הכלי שלה. כשאנחנו חושבים שלמישהו יש סיס, סתם דוגמה, טוב, אחרי כן עושה נושא. אחרי זה כן. רגע, שהיא תמשיך מה היא רוצה להגיד. רגע, תקשיבי, מאוד פשוט, אם אין טוב ורע, אתה לא יכול להיות עם ביטחון עצמי ולא יכול להיות בלי. לא יכול להיות עם דימוי עצמי גבוה ולא נמוך, נכון? זה מובן. כדי להגיד, יש לי ביטחון עצמי, אני אוהב את עצמי, פירושו שאני חושב שיש בי דברים טובים. מי שחושב שיש בי דברים טובים, פירושו שהוא בתוך טוב ורע, אז יש לו מוכי סרנות, אז הוא גם לא אוהב את עצמו. כדי להגיד אני אוהב את עצמי, פירושו מצאתי מה טוב בי, מצאתי מה טוב בי, פירושו שיש לי גם חסרונות. אז או שלא אכפת לי מה טוב בי ולא אכפת לי מה רע לי, ואז אני לא אוהב את עצמי ולא שונא את עצמי, או שאני אוהב את עצמי, ואז אני גם שונא את עצמי מרובד מסוים. כשבן אדם נגיד אומר, נגיד בווידאו, שזאת אמרה, אני יצאתי מכל הפחדים שלי. עכשיו, מה הפחד הכי גדול שלה? לפחד. זה בדיוק מה שאמרתי. היא כאילו אומרת, אני כבר לא מפחדת, לא מפחדת. היא אומרת, אני לא מפחדת, לא מפחדת. נכון, זאת אומרת שהיא מפחדת לפחד. לא, זה עצמו הפחד שלה, היא מפחדת לפחד. נגיד שבן אדם אומר, אני אוהב את עצמי, או בעצם... נגיד שבן אדם אומר, אני אוהב את עצמי, או בעצם אומר, אני שונא את האפשרות שאני אשנא את עצמי. אני שונא את השנאה של עצמי לעצמי, ולכן אני חייב להתכחש לכך ולהגיד שאני אוהב את עצמי. ולאחוז בזה כי אם היית גם אוהב את זה שאתה שונא את עצמך, כי מבטים מסוימים אתה גם שונא את עצמך. אם היית אוהב את זה, אז אתה כבר לא אוהב את עצמך. אז אתה לא שונא את עצמך. אוקיי, מה רצית לשאול קודם? מה שאני הבנתי ממך... רגע, לפני כן, לאמיל, משהו לא הגעתי עם זה נושא אחר? מה אכפת לך? לא, לא, זה נושא של אמיל. אה, אוקיי. כאילו מה שאני הבנתי, שנגיד בדרך שלך, שאני הולכת בדרך שלך... אין לי שום דרך. תגידי שאני הולכת בדרך שאני חושבת שאתה מסביר. לא, זה לא הדרך שלי. אם היית הולך בדרך שלי, את מגיעה מזמן. אני רואה שהחיים שלי נעשים יותר קלים, יותר פתוחים, אני יותר... אז מה קורה? אז אני פחות סובלת. עכשיו אני הבנתי ממך, אם הבנתי טוב, שכדי באמת להיעלם, אני חייבת ממש לסבול. זאת השאלה המפורסמת שלך, לא, אני אסביר לך. אני אסביר לך. כדי להיעלם, צריך ממש לסבול. נניח, בסדר? נניח, בסדר, בסדר, מה אכפת לך? נניח, בואי נניח, שכיחים אמרתי, בואי נניח בעיקרון. אבל אחרי שאתה נעלם, אתה כבר לא סובל. עכשיו, יכול להיות שאת סבלת קודם, ואת כאילו בתהליך של העלמות, אז את פחות סובלת. מבינה את הנקודה? יכול להיות, אבל אני לא יודעת, אני לא הולכת עד הסוף, זאת הנקודה. זה נכון. זאת השאלה המפורסמת, אבל תקשיבי, נסביר עוד פעם, תקשיבי. כדי להתקדם צריך לשאול שאלות. אבל ככל שאתה שואל יותר שאלות, אז אתה מגיע למצב שגם יש לך לפעמים פחות שאלות, כי כבר מצאת תשובות. עכשיו, בפרט שאתה כבר יודע את התשובה הסופית, ואתה כבר מאמין בה. אלא אתה יודע שבסוף זה אחד, אז אתה מאמין בזה, או אתה חושב שזה אחד, אז אתה מאמין בזה, ואז יש לך כבר פחות שאלות, אז איך אתה יכול להתקדם? יש לי פחות שאלות, כי גילית לי את התשובה. זה נכון. אבל תסתכלי עוד פעם, כדי להתקדם צריך לסבול, בסדר? מה שדוחף אותך זה לסבול. עכשיו יבוא מישהו ויגיד, כדי להתקדם לא צריך לסבול, צריך ששם יהיה יותר טוב, אבל זה גם נקרא לסבול. אם אתה רוצה משהו יותר טוב, זה נקרא שאתה סובל. עכשיו, מה שקורה אצלך זה שאת פחות סובלת. אבל זאת המטרה הסופית. המטרה הסופית זה שלהתקדם ופחות לסבול. בסוף, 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 אתה לא אמור לסבול כדי להתקדם. אתה אמור לא לסבול ולא להתקדם. בסוף הדרך, אתה לא סובל ולא מתקדם. מהיבט מסוים. כי מהיבט שני אתה... יש להם מתקדם, אז אתה כבר סובל. כי מהיבט שני אתה כן סובל ומתקדם, אבל אתה לא באמת מתקדם. הרעיון הוא שבסוף, בסוף, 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 את מגיעה למצב שאני יותר לא סובלת משום דבר, ואין לי שום מטרות להשיג, ואין לי שום התקדמות, זה בסוף. אין שום מטרות, אין שום התקדמות, אין טוב, אין רע, שבאת, לא, אתה לא יכול להיים עליי, ולא יכול לקחת לי שום דבר, ולא יכול, אתה לא יכול לתת לי שום דבר, ולא יכול לקחת לי שום דבר, זה בסוף הדרך. עכשיו, מה קורה? זה שמה מביא אותך לשם? התבוננות. מה מביא אותך להתבונן? שרע לך.
עכשיו, ככל שאתה יותר מתקרב לסוף הדרך, אז פחות רע לך. ההתבוננות לא יהיה הרע? אני לא יכולה להתבונן בלי שיהיה לי רע? למה שתשני משהו? להתבונן זה בעצם לעשות פעולה. להתבונן זה בעצם להתאמץ. למה שאני אתאמץ? לא בא לי להתבונן. כי יש לך רצון. רע. לי יש רצון. קוראים לזה רע. אבל הוא לא רצון רע. רצון זה תחושה של רע. אם יש לך רצון, אז זה אומר שרע לך ממשהו. אני רוצה להסביר שנייה. אני רוצה להסביר משהו אחר. אני רוצה להסביר משהו אחר. קחי לי דוגמת צלחת. נגיד, צלחת מלאה וצריך לסיים את כל הצלחת. עכשיו יש שני אנשים. נגיד, אחד עוד לא התחיל לאכול, ואחד הוא כבר סבר. מי יש יותר סיכוי שיסיים את כל הצלחת? הרי. הוא שעוד לא התחיל לאכול. יכול להיות שהוא ייכנס לשבון ויסיים את הצלחת. אבל הוא שכבר לקראת סיום, כבר אין לו חשק להמשיך את הצלחת. הוא למה אני צריך להתאמץ? כבר אני סבר, מה עכשיו לסיים עוד את הצלחת? אין לי כוח. עכשיו, מה שקורה אצלך, שכאילו כבר הצבעה באופן יחסי, אז אין לך את הדרייב לעוד להתאמץ. זה כמו שמישהו ירד במשקל, נגיד הוא היה 100 קילו, עכשיו ירד, ונגיד צריך להיות 70 דוגמה, עכשיו הוא ירד ל-72. אין לי כוח, מה עכשיו? אין לי כוח עוד 2 קילו. עזוב, די, נו, ירדתי כבר, זה מספיק. נכון? הוא אומר, מה עכשיו צריך להתאמץ וזה? כי זה יותר, הכי קשה זה לרדת את האחרון. אז זה הסיפור. עכשיו, ככה זה עובד בעולם, זה נכון, ככה זה עובד. עכשיו, אם היית במצב שנקרא, או הכל...